אהלן. שלום. מה נשמע? באמצע אימון פשוט. הבנתי. ומי אתה פה, לבן? כן. הבנתי. אתה בטוח? שמעתי אותך פה עם עוד מישהו מדבר. אני יכול אבל אני מתאמן, זה מקום שלי. כן, אני יודע שזה מקום שלך. אני פשוט עמדתי מחוץ לדלת, ושמעתי אותך מדבר עם מישהו. זה היה מוזר. לקח הזמן, דפקתי כמה פעמים, לקח הזמן שפתחת לנו. מה זה פה? מה זה פה? זה חלק מהדה של הבעלת בית. ש? יש לו עוד גלריה. לבעל ה... אה, זה מחובר לדירה? כן. הבנתי. שמעתי אותה ואותך מדברים, לפני שדפקתי בדלת, בסדר? אני יודע שהיא קשורה אליך והמבנה הזה הוא קשור אליך ולא לאף אחד אחר. לא, באמת קשור אליי. הדלת הזאת היא קשורה אליך. היא הייתה פה, יש פה מי. הדברים, היא מתקלחת, היא קוראת, אני דופק בדלת, היא קוראת בשמך. אתה מקבל הזמנה לשימוע, למנשה, רישוי עסקים, מנשה מלכה. מחר בשעה... למחר בשעה 10, כבר יסביר לך מה קורה. מבחינת העסק, כרגע הפעלת אותו לא לצורך חיוני, אתה תקבל דוח שאני ארשום לך, אתה תקבל אותו לדואר כבר,